יש לך כעס בלב על משהו? אני כועס ואני לא יודע מה אני מסרב להרגיש, אני תקוע. כל החיים. יש אנשים מסתובבים כל החיים עם כעס, והם לא יודעים מה הם מסרבים להרגיש, והחיים שלהם כל הזמן נתקעים או תקועים. חיים תקועים? כעס לא מדבר. אני תמיד, מה שקורה לי בפנים, אני עושה הפוך בחוץ. כעס זה תוצאה. אני מסרב להרגיש השפלה? אוקיי. מה ההפך של המושפל? גאווה. כעס. אז אני מסרב להרגיש השפלה, אז אני כל הזמן כועס. אש, רוח גבוהה. השפלה, רוח גבוהה. הם משחקים כל הזמן. השפלה היא למטה, אבל זה עדיין רוח גבוהה. אש, זה עדיין רוח גבוהה. שתיהם משחקים למעלה. אז אני כל הזמן כועס, כל הזמן שאני מרגיש מושפל. אדם שכל הזמן כועס, שומעים אותו? יופי. דורכים עליו, יופי.